עם עמדה אינטראקטיבית תוכלו לבצע שיווק חווייתי שמפעיל את כל החושים, ראייה, שמיעה, מגע ואולי גם את החוש השישי. החוויה גורמת לחיבור רגשי למותג וכך לא ישכחו איתכם גם אחרי הכנס. מכירים את זה שמישהו נכנס לדוכן, מעיף מבט והוא כבר בדרכו לדוכן הבא? עמדה אינטראקטיבית מחברת בין האנשים לדוכן ומשאירה אותם זמן ממושך יותר. אין צורך להניח ברושורים על הדוכן. בעמדה אינטראקטיבית תוכלו להנגיש מידע רב עם ממשק פשוט ונוח. לאיזה דוכן תיגשו? לדוכן מיושן שמציג קטלוג מודפס או לעמדה חדשנית מהסרטים? עמדה אינטראקטיבית תמשוך את כמות הקהל הגדולה ביותר. ואם כבר הצלחתם למשוך אנשים, יצפו את הפרטים שלהם ואפילו תנו להם למלא שאלון קצר. ספקו חוויה כמו משחק או שפרו בגיבווי לאחר מילוי הפרטים. מומלץ לייצר תוכן בהתאמה אישית לפי המידע שאספתם, למשל על ידי צילום של המשתתף במציאות רבודה עם המוצר שלכם, שילוב השם שלו בתוכן והצגת מידע המותאם לגיל שלו. השתמשו במידע שאספתם גם כדי לטפל בהתנגדויות, נניח למשל שעלה חשש מרמת הבטיחות הנמוכה של הרכב. העמדה תציג מבחני רכב עדכניים עם תוצאות בטיחות גבוהות. כך ניתן להסיר את ההתנגדויות ולהגדיל את הסיכוי לרכישה. כבר אספתם מידע על אופי המשתתפים שלכם? מצוין. שמעתם על צביעת קהל לצורכי שיווק? השתמשו במידע שאספתם כדי לטרגט קמפיינים ברשתות החברתיות ובמנועי החיפוש. לא משנה מה המטרות שלכם בכנס, למשוך קהל, לייצר לידים ולקדם את המודעות למותג, נצלו את העמדה האינטראקטיבית כדי להשיג תוצאות מרשימות. אז יאללה, נתראה בכנס הבא. אז מה דעתכם? טיפ או שטיק? כתבו לנו בתגובות.